כן, ירושלים את העיר רב לאומי, זה מצלם? כן, מצלם. אז גרו ערבים יחד עם יהודים. כבר אמרתי לכם שאצלנו בדירה, שהייתה דירה של ערבים, גרו גם הצ'כים האלה. אמא שלי, היו לה חברות, היא באה מהונגריה, אבל היו לה חברות שדיברו גרמנית, היו לה חברות שהן ילידות ישראל, שבאו ממשפחות אוסטרוק, ממשפחות ספרדיות באופן יסודי. היו הרבה אנשים שבאו ממוצא ספרדי, והם היו בעצם אצולה, היה להם יותר כסף וגם יותר שורשים בארץ, כי הם גרו בארץ כמה דורות. חלקם זה יהודים שבאו מהעיר העתיקה, ואחר כך הם נהיו בנקאים, והיו להם גם קשרים בחוץ לארץ, דיברו אנגלית. גם אחות של מנוחה דרך אגב, וגם מנוחה למדו אנגלית בבית ספר, בבתי ספר שחינכו את הבנות לעבוד בשביל הממשלה הבריטית. כשהיית הולכת ברחוב בירושלים, היית יכולה לפגוש ערבים, היית יכולה לפגוש אנגלים, היית יכולה לפגוש תיירים מכל מיני ארצות מן העולם. ומי שהיה מאוד, אוכלוסייה מאוד מעניינת, זה החבשים. המלך של חבש הוגלה על ידי האיטלקים ובילה תקופה מסוימת. חבש, אנחנו קוראים לזה חבש, זה קוראים לזה גם אתיופיה. הוא בילה תקופה מסוימת בארץ, ואתם תלכי לירושלים, אז מנוחה יכולה להראות לך איפה זה רחוב החבשים. הוא קיים עד היום. והיה אפשר תמיד לראות אותם ולדבר איתם, היינו לבושים בשמלות מאוד ארוכות. ותמיד לירושלים באו גם הרבה תיירים מכל העולם, בגלל שזאת עיר קדושה. אז באו אנשים מסקנדינביה, למשל מדנמרק, ובאו אנשים מארצות הברית, ובאו אנשים מאנגליה, מהרבה ארצות באו לירושלים. רגע, אבל בזמן שהיה את המצור על ירושלים, בין כמה היית אם היית בירושלים? הייתי בזמן המצור. אני הייתי בזמן המצור. 1948, זה 10 שנים אחרי שנולדתי. הייתי בין 8 ל-10. במלחמת השחרור. הייתי בין 8 ל-10, המצור, הייתי גם במצור. ואבא שלי, הייתה לו פעילות חשובה, שיש לי אפילו פה את הניירות, אם את פעם רוצה לראות את זה, איך לשמור, היה, בתקופת המצור היה מחסור בכל מיני דברים, כמעט קודם כל מחסור באוכל, את יודעת שהיינו צריכים לאכול גם עשבים. את החובלות האלה. נכון, כאילו אפשר לקנות בחנות, והיה גם מחסור בחומרי דלק. אז היה צריך ללכת לאסוף למשל עצים, בשביל להדליק שיהיה לך, תוכל לעשות לחמם את התנור. הרבה דברים לא, בזמן המצור לא היו קיימים, והמחסור הכי גדול היה במים. לא היה מספיק מים בירושלים, בגלל את יודעת מאיפה מגיעים המים לירושלים? מעיינות. נכון, מאיזה מעיינות? לא זוכרת את השם. תחשבי רגע. נכון שדוד המלך רצה להיכנס לירושלים, אז הוא עלה לא, דרך... זה לא מהתקופה הזאת. היו גם מעיינות כאלה. אבל בתקופת המצור, המעיינות היו באזור הירקון. והובילו את המים בצינורות. בירושלים היו משאבות, בגלל זה עלייה, שדחפו את המים למעלה, אבל הערבים פוצצו את הצינורות. אז בגלל שפוצצו את הצינורות, למעשה לא היו מים בברז.
באף אחד. אבל היו בירושלים, בגלל שזה עיר עתיקה ומנוסה, וכמעט בכל בית יש בור מים. זאת אומרת, שומרים את המים מהגשמים, הם נכנסים לבור שהוא מתחת לרצפה, ככה מים משתמרים, ואתה לוקח דלי, ועם הדלי אתה עולה למעלה את המדרגות, ככה עשו את הכביסה, וככה בישלו, וכן הלאה. זה היה מחסור גדול, וכמעט בכל דבר, גם בבגדים, וכל מיני דברים שיום ימים היו חסרים בתקופת המצור. והיה קשה בגלל שהיו גם, ולא היה סתם תקופה של מצור, אלא היו גם הפגזות. הפגזות מן הלגיון הערבי שבא מירדן. הם שמו פצצות כמעט מכל העברים של ירושלים, מהדרום, מהצפון. היו שם תותחים, התותחים ירו פגזים, והפגזים האלה גרמו די הרבה נזק. למשל בבית שלנו, אנחנו חטפנו פגז. הפגז בדיוק בא על הגג, למקום ששם הייתה לנו בירושלים, כשלפני המצור היו בעזרת הצינורות שומרים מים בגג. היו כמו ארונות גדולים של מים, או מכלים גדולים של מים, בכל בית. ומהגג זה היה נוזל למטבח או לבית אמבטיה, כשהיית פותח את הברז. לנו זה התפוצץ. מכל מים, ונשארנו בלי מים. גם היה תקופה שכל הזמן ירו עלינו, אז אנחנו הלכנו לגור במקום אחר בירושלים, אצל אנשים שאנחנו לא כל כך מכירים. אנשים בתקופת המלחמה היו מאוד נדיבים ועזרו אחד לשני. זו הייתה משפחה לא רחוקה מאיתנו, שהייתה יותר קרובה לבית ספר שלי, שהזמינו אותנו לגור אצלם עד שהפגזות ייפסקו. והיינו שם כמה חודשים, אני חושב. שירים, סיפורים משמעותיים בילדותך. אולי, אני חושבת שהם מסיימים, אבל במה האמא והאבא עבדו? כן. במה ההורים עבדו? אבא שלי היה, בתקופת המצור, אבא שלי לא עבד, הוא היה מופתע, אבל אחרי שקום המדינה וכן הלאה, הוא נהיה נהג מונית, ביתר דיוק, נהג שמוביל תיירים. זה היה עיסוק שלו רוב חייו. ומדריך אותם גם. מה? ומדריך אותם. כן, מדריך תיירים. זה לא מכונית מיוחדת לתיירים. הוא דיבר 8 שפות. איזה שפות? כמה את מדברת? כמה שפות? 3.5. למה 3.5? כן, אני לא לגמרי יודעת ערבית. מה? אני לא, 2.5. איזה עברית, אנגלית וטיפה ערבית. כן, מדברת ערבית, יופי. זה אשר? או לא אשר? את יודעת שכל העולים האלה שבאו, הם בעצם שינו את השם שלהם. היה להם שם בחוץ לארץ, יהודי, ושם עברי בישראל. אז בהונגריה קראו לו לא יוש. מגיע לארץ, הוא נהיה אשר. לא יוש? כן. אני חושב שבהונגריה זה קשור לאריה, אבל אני לא בטוח. לא רוצה
להתחייב על זה, אני צריך להסתכל במילון. אמ, כן, רגע, וניקו, כן. במה היא עבדה? במה היא עבדה? תקופה ארוכה היא לא עבדה. עכשיו, כשנגמר המצור, הערבים ברחו מירושלים. אלה שגרו מעליכם? מה? אלה שגרו כולל אלה מעליכם? שגרו אבל כל הערבים שהיו בירושלים ברחו לכל מיני מקומות אחרים, הם נהיו מה שנקרא היום פליטים, והשאירו אחריהם למעשה בתים ריקים. אחר כך אנחנו היינו צריכים לעשות כל מיני סידורים, לשלם שכר דירה לבן אדם שברח. כן. בכלל כבר לא היה בישראל, הוא היה בירדן וכן הלאה, היה דברים מסובכים. אבל בשלב הזה אמא שלי הפכה להיות, הקימה חנות מכולת. עבדה בחנות מכולת. אוקיי, בואי נעשה הפסקה.